קודם כל התייחסנו למשחק הזה בשיא הרצינות. במשחק ליגה האחרון בסכנין, עם כל הכבוד שניצחנו, מבחינה מנטלית לא באנו מוכנים למשחק הזה, ויכולת אישית של שכטר הביאה לנו את השלוש נקודות. אנחנו לומדים מהטעויות ובאנו למשחק הזה מאוד מוכנים מבחינה מנטלית. תוך כדי המשחק, גם כשהתוצאה הייתה 3-0, לא עזבנו את המשחק ולו לרגע. אני חושב שמגיע כל הכבוד לבחורים על זה. המשחק הקבוצתי היה לשביעות רצוני, מהלכים קבוצתיים של כדורגל בנגיעה. הגול של גילי ורמוט, הגול השלישי מבחינתי, זה גולת הכותרת של התקפה מתפרצת. לא חשבנו, גם הייתי חותם על 1-0 בתחילת המשחק, אבל יצא ככה, אנחנו היינו טובים היום, הכל הלך, יצרנו הרבה מצבים, וזהו. מאוד משמח, מאוד מרגש, אחרי תקופה כל כך ארוכה, חזרתי ועוד משחק כזה גדול, אני שמח ואני מקווה שנמשיך בדרך הזו. יהיה קשה לתפוס את המקום בחזרה בהרכב, לא? כן, הקבוצה הולך לה, אבל זה לא מה שאני חושב עליו כרגע. אני חושב איך להשתלב ולעזור לקבוצה. יש עוד הרבה משחקים במהלך העונה. אני מקווה שאני אשתלב בסדר ואני אעזור להם. ברור, שמה, אני מאמן בראש, יש לי חלק ואני לא בורח מאחריות. סך הכל עוד הפעם ביזינו את המועדון היום, וכמובן שאנחנו מצטערים ומתנצלים, אבל עוד הפעם, כרגע אנחנו לא טובים, גם אחרי שבת גם יש דרבי וזה לא כל כך נעים להגיע לדרבי במצב כזה, אבל עוד הפעם. אנחנו דיברנו על זה גם, נהיה חייבים להתחזק בשביל לראות יותר טוב, ואני מקווה שנעשה את זה כמה שאתה אומר. זו פעם ראשונה העונה שאנחנו ממש מתפרקים ומתפרקים, כי 7-1 זה תוצאה קשה מאוד. כרגע עוד הפעם, התחושה היא קשה, יותר מדי להגיד אין לי כרגע. אנחנו שוב נשב עם ההנהלה, נחליט מה עושים ונקבל את ההחלטות הנכונות. מה אומרים לך, דני, עכשיו החבר'ה של ההנהלה בסיום? לא, אנחנו, אף אחד לא דיבר איתי, אני מתדבר מתחושות אישיות שלי. אתה יודע, לא נעים בתור מאמן לעמוד בצד ולראות את הקבוצה שלך ככה, אבל זה מה יש כרגע, ואנחנו נעשה חושבים ונקבל את ההחלטות הנכונות. אבל אני די מאמין שאני, מבחינתי לפחות, יכול להביא את הפועל פתח תקווה לכדורגל יותר טוב, למקום יותר טוב. אם תהיה סבלנות טוב, אם לא, נקבל כל החלטה של ההנהלה. עוד הפעם, לא נעים, אבל זה מה יש כרגע. קודם כל, האוהדים זה משהו מיוחד, זה כבר מגביע הטוטו וכבר מהאימונים, זה משהו מאוד מרגש. ששמעתי אותם, זה מאוד ריגש אותי, מאוד שימח אותי. אני מודה להם, אני אוהב אותם, זהו. אין לי מה להגיד יותר. לא, גם בני יהודה טובים, גם ביתר טובים, יש הרבה קבוצות מצוינות. ושבוע הבא יש לנו מבחן נגד בני יהודה. זה משחק שאנחנו חייבים לנצח בשביל להמשיך קדימה. גילי, המאמן שלך אמר שהגול שלך היה גולת הכותרת. למה הוא התכוון? מתפרץ. מתפרץ? גולת הכותרת. מה יש לך להגיד על זה? שער יפה של מתפרץ. אתה מסכים איתו? אתה מוכזב שספגתם שער? אני יודע, זה משנה 7-1 או 7-0. זה וינסנט מתעצבן, אני מאכפת לי. בסדר, מבסוט ששמתי את הגול, שיפרתי את הסטטיסטיקה קצת, וזהו, העיקר שהיינו טובים וניצחנו.